אהלן חברים, מה העניינים? מה זה מחשב עודפים? מחשב בסגנון הזה, שימו לב, המחשב חדש לגמרי. הוא דור 11 של המעבד, i7 1185, 16 ג'יגה זיכרון, 512 SSD, X1 קרבון, שוקל דרך אגב קילו. עכשיו, כשאנחנו מדברים על מחשבים מעודפים, אאוטלטים, זה אומר 2-3 דורות אחורה. במקום לשלם 8,000 שקל, אז אנחנו משלמים 30% פחות, וזה הרבה מאוד כסף, האם זה גם מגיע ל-40% פחות. במכפלות שלא מעט מחשבים, אז זה עושה את שלו. למה לקנות חדש? מה הסיבה לקנות חדש? באמת שאין שום הצדקה לקנות מחשב חדש. זה מחשב מעודפים. שוב אני אומר, יש לנו גם כמובן מחשבים שהם חדשים לגמרי, אבל יש פה חיסכון אדיר כסף. אז אני חוזר ואומר, המחשב הוא חדש. האחריות היא אחריות יצרן באתר לקוח 3 שנים. למה לקנות חדש ולבזבז על זה הרבה מאוד כסף? זה המסר, זה עודפים. בואו נחסוך כסף. יאללה, תנו בראש. ביי ביי.